תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אני מארחת כאן את מורני. אני משאירה לכם את השם שלה כאן ותיכנסו אליה לאינסטגרם, יש לה עמוד מושחת ומושלם עם מלא מתכונים. שאלנו אתכם באינסטגרם איזה מתכון הכי אהבתם אצל מורן ואיזה מתכון הכי אהבתם אצלי. לקחנו את המתכונים, עשינו שילוב ויצרנו מתכון חדש. היום אנחנו הולכות להראות לכם איך מכינים חצי ביצה ממולט במוס. שוקולד לבן ומלא מלא אוראו. מלא אוראו, שחיתות בקיצור, שחיתות. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. נתחיל בהמסה של חצי קילו צמקאו במיקרו בפולסים. אנחנו השתמשנו בצמקאו שנקרא DLA, זה צמקאו ממש ממש טעים ויש אותו בחנויות מתמחות, אבל לגמרי אפשר צמקאו שיש בסופר. הוספנו 4 עוגיות אוראו תכונות ושפחנו לתוך הביצה, ושימו לב, בהתחלה אנחנו מטות אותה מצד לצד כדי שהשוקולד יגיע לכל הפינות, ואז עולות למעלה בעזרת מברשת. מכניסות למקפיא ל-10 דקות ועוברות שוב בשכבה שנייה. אם הצמקאו התקשה לכם בקערה, אתם יכולים פשוט להמיס אותו שוב. שוב למקפיא ל-5-6 דקות ושוב שכבה נוספת. הביצה חייבת להיות די עבה כדי בעצם להחזיק את המוס ואת כל הקשקושים שאנחנו הולכות לשים מעל. זהו, למקפיא 10 דקות ומחלצים בקלי קלות. תראו איזה ביצה מושלמת ומבריקה. למוס נמיס במיקרו 150 גרם שוקולד לבן עם 70 מיל שמנת מתוקה. נערבב עד לאיחוד, ואז נוסיף 8 עוגיות אוראו תכונות גס. נערבב ממש מעט. בקערת המיקסר נקציף 3 מיכלים קטנים של שמנת מתוקה, שזה 750 מיל, ונוסיף 3 כפות פודינג וניל. נקציף עד לקצפת יציבה, נוסיף את השוקולד הלבן והאוראו, ונקפל לאיחוד. נעביר את המוס לביצה, שימו לב שנעשה את זה בזהירות רבה, נמרח וניישר ונעבור להכנת הציפוי. נמיס במיקרו 150 גרם שוקולד חלב עם 100 מיל שמנת מתוקה ונערבב עד לאיחוד. נמזוג מעל המוס ונטה את הביצה מצד לצד ובעצם ניישר את הגנש בצורה אחידה. אז באמת שאפשר לקשט במה שאוהבים, אתם יכולים להתפרע ולעשות את הביצה הכי שחיתות שיש. אנחנו קישטנו בעוגיות אוראו ובמיני שוקולד הרשיז. הוספנו מיני כדורי קרן שגם אותם אפשר למצוא בחנויות המתמחות באפייה. וטאדאם! קבלו את השחיתות המושלמת הזאת. וואי, וואי, וואי. טוב, נו, וזה חובה לחפור בפנים. אומייגאד, טוב. תביאי טוב. אז שנייה, תכף אנחנו נעבור למבחן הטעימה, אבל לפני זה, לייק אם אהבתם את הסרטון ותירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים. אני משאירה לכם בתיבת המידע גם את האינסטגרם של מורן וגם את האינסטגרם שלי, ותגידו לנו מה חשבתם על השחיתות הזאת. המושלם הזה. ונעבור למבחן הטעימה.